מחיאות כפיים צועקים האוהדים אל עדר השחקנים, והם מוחים ומחזירים להם בחזרה. אווירה נחמדה כאן באצטדיון האבנים המתגלגלות. כאן תערך מכבי קבילו יפו, קבוצה בתלבושת הלבנה, את מועדון ספורט סואב, כפר קאסם בתלבושת האדומה, במשחק של שתי קבוצות שלאחרונה פשוט לא מצליחות לנצח. סגה סטמבי, היום הקפטן של כפר קאסם, ודובב גבאי בלבן, היפוי. נראיין אותו בסוף המשחק. באיחור של 13 דקות וכמעט היה גול. נפתח המשחק כאן ביפו. מדהים, מדהים, מדהים. ועכשיו, כפר קאסם חוטפת את הכדור בהזדמנות שמה. הנה ההצטרפות שמה של דראושה. קנני מבקש את המסירה. וההגנה של יפו תנסה להרחיק. עדיין לא הסתיים, גם קנני, גם אחמד דראושה, שי מזור מספר 8, הרבה שחקנים שם. בן קוואז, מגן ימני, מחפש את המסירה, מחפש את השחקן, מחפש את הרופא. אני באמצע שידור, הנה הזדמנות לקנני! יואו!
יואו, זה כמעט נכנס! התחילו לשחק... התחילו לשחק... המשחק נפתח באיחור של 13 דקות, בר מצווה של דקות, ובסופו של דבר נמצא הרופא. מה הפרטים? מה הפרטים, רז? אז בואו נתחיל עם הקבוצה המארחת, מכבי יפו, את שמו של הרופא כבר הזכרת. בשער פותח גל נבון, חוליה אחורית גיא עיני, גיא משפטי, פיליפ חייק וטריקו גטאון. בחוליה מקשרת הוגו, רונן פרס ומתן יעקב, ושלושה בהתקפה, גל לוי, דובב גבאי ויאסמו קבדה. נעבור כעת הקבוצה האורחת, כפר קאסם היום בתלבושת אדומה, יונתן עוזר ובן הקורות, בחוליה אחורית בן קאוואז, איסה נאסר, יוגב לרמן ודוג גיא, הם הבלמים, אמיר בן שמעון משלים את חוליית הגנה, חמישה בהגנה. בחוליית הקישור רועי דיין, שי מזור וסגה סטמבי, ושניים בהתקפה, אסר כנעני ואחמד הראושה. וכמו שאמרנו, אני לא יודע, הספקנו מרוב שלדבר על רופאים, במכבי יפו נפרדו מהקשר טל איילה, שהוא בכלל הגיע במהלך העונה כשבא להחליף את ערן לוי. ובכפר קאסם שמחו לבשר על צירופו של שחקן בלגי, ג'רמי לבובידו, בן 21, שיחק שנה שעברה בבני סכנין. עוד החתמה, שחקן צעיר שנושא שם המשפחה רייגן, כמו רונלד רייגן, צריך לבדוק את הסיפור שלו. אז אנחנו כאן משחקים, כפר קאסם באדום, היא תוקפת מימין לשמאל, והולך להיות כאן מעניין. מה שבטוח, אין היום את הרב גלויברמן, יש אותי כל המחצית. הנה דובב גבאי מנסה לעשות את הפריצה שם. מחזיר את הכדור לנבון. מגן שמאל טריקו גטאון, ועכשיו מספר שטמבי. הייתה פה הכשלה. וזה מצב טוב, אם היה להם פה שחקנים שיודעים לבעוט מהטווחים האלה, יכל להיות מאוד מעניין. הנה כדור חופשי לזכותה של מועדון ספורט כפר קאסם. קו ישיר, עמדה מצוינת בשביל שחקן עם רגל שמאל לכבוש בטווחים האלה, ויש לה את השחקנים שלה שיודעים לעשות את זה. הכדור חזק חזק ובחוץ. ما
מה קורה עם יפו? מספר 7, לוי יורד אחורנית לעשות את ההגנה, משרת את הכדור הזה למספר 11, מתן בית יעקב. כפר קאסם היא זו שלא משחקת טוב יותר. ננסה לדוג, דובב גבאי. הנה הזדמנות עכשיו לדובב גבאי. גם גל לוי מבקש את הכדור. בית יעקב שם מתחלק. קנני. חטיפה טובה של כפר קאסם, קנני עכשיו יחפש את דראושה, והכדור הזה הולך לתוך הרחבה, מצב טוב! הצטרפות של בן שמעון עכשיו, מהצד השני עכשיו אלה קפטן מספר 6 סגה סטמבי לרמן, זהרון לרמן, הנה לרמן, המסירה טובה ואיבוד. בן שמעון אחורנית ללרמן, סאגס מחזיר את זה לבלמים, כשרואים ג'ינג'י רואים קוואז, שוב בן שמעון, יסמו, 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 יקבל את המסירה, מחכה לעם, יסמו. הנה, יפו קצת מתחילה לסדר את העניינים עם גל לוי. דובב מבקש את הכדור, גם בית יעקב. הנה הזדמנות טובה מאוד לשער ליפו. זה היה רונן פרץ. ועכשיו המתפרצת מהעבר השני, כפר קאסם. כמו טיסנים, תראו את המצב הזה, קנני רוצה את המסירה והכדור בחוץ. ייני מחזיר את זה לבלמים. עכשיו השחקנים מחכים לפריסה, גל לוי, זה 7, יסמו קבדה, עכשיו ייני. מעביר את הכדור הזה לאמצע, וכפר קאסם משתלטת על מרכז השדה. הנה חפש את המסירה לבן שמעון. יפה יפה, אמיר בן שמעון, בן 2, בן 3, עדיין, והוגו בא מאחורה ולוקח את זה. זה סיפור שהוא קל להוגו. עכשיו גל לוי, מחפש את דובב גבאי, והבלמים מנקים. עכשיו בן שמעון, עושה הרבה קילומטראז'. מזור, מחפש את השחקנים בעומק. את נני. הנה הזדמנות למספר 10, אחמד דראושה, הוותיק והטוב, הוותיק בכפר קאסם זאת אומרת, זו לא עונה ראשונה שלו שם.
הנה התקפה, מחפש את הדאבל פאז עם קוואז. ועכשיו כדור חופשי לכפר קאסם. בדרך כלל בן שמעון והשחקן שלוקח את הביתות. וברחבה גם דראושה, גם קנני. והנה הכדור הזה מסובב גבוה גבוה. יהיה הכדור לעברו של דובב גבאי. קוואז. שבעים ושבע זה היה רונן פרס, והתקפה עכשיו של יפו מצד שמאל. דובב. אין סדר יותר מדי במשחק של יפו. הייני. התקפה של יפו עכשיו, מחפש את המסירה ומוצא אותה בדמותו של... הנה, מצב טוב היה שם של מתן בית יעקב. בוא נראה את בן שמעון, מחפש את ההזדמנות המסירה הזו לקנני! דראושה, ועכשיו סגס. הלוי לא מצליח, ושוב מרכז השדה של האדומים. בן שמעון. רועי דיין, עכשיו חמש, זה לרמן. דיין, 18, אל קוואז. הנה הכדור לעברו של דראושה. גל לוי, אתה צריכת קצת יותר לאט עכשיו יפו עם מתן בית יעקב. לוי, או מצב טוב עכשיו ללוי, עובר עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, ובסוף זה לא קורה, אבל זה עדיין לא הסתמר מבחינת יפו. עכשיו רונן פרץ, דובב גבאי, אוגו מגיח מאחור, מנסים לפצח את תבנית ההגנה באדום. מכבי יפו קצת יותר לאט, קצת יותר לאט עם רונן פרץ עכשיו. אוגו צריכה להגיע בסוף איזה בעיטה למסגרת, אחרת מה זה כבר שווה. אולי עם מתן בית יעקב שולח את הכדור הזה לעיני, מסובב, קוואז מרחיק. שוב יפו, עכשיו זה רגעים של מכבי יפו. מתן בית יעקב, כדור טוב, כמעט פוגש את הראש של דובב גבאי, ממש ממש כמעט.
גבאי. הנה, הנה, הנה ההזדמנות, מצב שם טוב, אבל יפו לא מצליחה שוב לפצח את העניינים עם גל לוי. עיני ברקסם סאגסטם ידו גאי קנני לרמן סאגס אולי עכשיו הכדור הזה מוקפץ הרחבה יפו מרחיקה סאגס לבן שמעון הנה תגיע עכשיו הפריצה של השחקן ה... מסוכן, אז הנה עובר את המגן שלו, את עיני, שולח את ההגבהה, אבל אף אחד לא מרגיע, בן קאוואז, שם נופל, לדעתי לא הייתה עבירה, מה אומר השופט? כדור עונשין מ-11 מטרים כאן באצטדיון האבנים המתגלגלות, אני לא בטוח מהזווית הזאת, מצב מצוין שם לכפר קאסם, היה נראה שבן קאוואז שם מתגלגל, אתם צריכים לנסות לראות את זה בסמכם, בכל מקרה דקה 19, כדור עונשין מ-11 מטרים לקבוצה האורחת בודון ספורט כפר קאסם, כאן ברמלה. קודם כל, רז, קודם כל, כפר קאסם, הקבוצה ששולטת בכל מה שקשור במהלך המשחק, תוקפת גלים גלים, והנה היא פה שער, זה בהחלט גם מוצק נוכח למה שקרה פה. סאגס טמבי, סאגס טמבי מול גל נבון, טמבי, הנה 1-0 לכפר כפר קאסם, וזה גול מוצק, זה גול של שחקן, זה גול של הקפטן היום, כפר קאסם 1, כאן במשחק החוץ מול מכבי קביל יפו. עיני, יפו צריכה לחזור. איפה? מה קורה להם? טמבי, שולח את הכדור עכשיו למספר 77, קנני. קנני, קנני. עכשיו כדור חופשי לכפר קאסם, שי מזור מספר 8. זה שחקן שאמור לקחת את הביתה, לעשות לה את הסיבוב ולפגוש אולי את דראושה, אולי את קנני,
טמבי, יש שם שחקנים שיודעים לעשות דברים מעניינים. טוב, לא ככה. עכשיו רחוק רחוק לדובב, הנה הצטרפות, והכדור הזה חזק מדי, או שורי שם שם. והנה הזדמנות למתן בית יעקב, מי אם לא הוא, משתלט, נופל כדור חופשי למכבי יפו, וזו יכולה להיות בעיטה טובה לאחד כמו מתן בית יעקב, יודע לבעוט מטווחים כאלה, כבר ראינו אותו עושה את זה בעבר. אנחנו בדקה 23, כדור חופשי ליפו. גם ג'ון אוגו וגם בית יעקב שם. כבר יש חומה מסודרת יפה באדום. מתן בית יעקב, הוא ייקח את הביתה אל עבר החנייה. מזור מבקש את המסירה, עכשיו ההתנהלות תהיה לאחור. הייני, אני מזכיר את השם שלו, בדרך כלל לא קורה יותר מדי בהתקפה שמגיע. אוגו, הנה אולי דובב גבה יכול לסדר לעצמו את הביתה. בית יעקב עובר אחד, עובר את השני, זה בחוץ. יפו עם גל לוי, נו גל, אוי בלגן, או נחלצת יפו עכשיו, גל, גל לוי שופט נותן את היתרון.
גל אבי. יאללה, רוצים עוד גולים פה, מה יהיה? גל לוי. אמרנו את השם גל לוי? גל לוי. יפו שם באגף, הכדור מגיע לאוגו. גלישה עם הרגליים קדימה, השופט ילך לבדוק את העניינים, קודם כל לבדוק מה מצב השחקן. רק כרטיס צהוב, אנחנו נצטרך לראות את זה. עיני עובר אחד, מחפש את המסירה ללוי. עיני את לוי, והכדור הזה יוצא? אני חושב שיש קרן, לא, השופט אומר כדור שם. הנה הזדמנות עכשיו לכפר קאסם! אוי, שרק שם! גל לוי, מאבד את הכדור, כפר קאסם ממשיכה ללחוץ, תנסה לבקיע את הגנה עם אמיר בן שמעון. כדור טוב, מי ואת? מי יעשה פה שער? וגל נבון, יש פה גם נבדל. שבע זה קבדה, ומעביר את זה לרונן פרץ. פרץ ל-17 יסמו קבדה. יסמו קבדה לרונן פרץ. הנה, מצב טוב עכשיו ליפו, עם פרץ. היא הזדמנות, והכדור הזה יהיה בחוץ. קבדה, קבדה. כפר קאסם, כפר קאסם, כפר קאסם, כפר קאסם. אין נבדל, יכול להיות פה שני! ועוד איך! הקונצרט של כפר קאסם! הם עושים את זה! אסיל קנני עושה את השני, שער מוצדק, כפר קאסם, קבוצת תחתית. היום נותנת פה קונצרט על קר הדשא בצדון האבנים המתגלגלות, 2-0 על יפו!
לוי, לתוך הרחבה, הנה הזדמנות, בית יעקב, כמעט עושה את זה, היה יכול להיות פה עוד אחד, בתוך הרחבה, דובב גבאי, מול שמונה שחקנים באדום, חזרה ליאס מוקבדה, וואו, זה היה מצב אדיר לבית יעקב. עדיין לא נגמר למכבי יפו, כדור לוחת, בית יעקב, איזה צירה של השוער עוזר, מה זה עוזר? הוא עוזר לקבוצה לשמור על היתרון. שתי בעיטות טובות של מתן בית יעקב, התעוררה יפו, אבל יכולה לשלם על כך ביורקר גם עכשיו עם מזור. לא, הנה אוגו. יפו לא מוותרת, קהל שדוחף, קהל שמעודד, היא רוצה להרגיש שזה טעם של גול. והנה בית יעקב שכמעט כבש, מעביר את הכדור הזה ליאס מוקבדה, מספר 17, חפש את גל לוי 7, מול שחקן באדום, צריך לשחרר את המסירה, ונבלם, הכדור יצא לקרן. כדור קרן למכבי יפו, אנחנו בתוך הדקה 35, הם מחפשים גול! דובב שם נופל. תראו את הפריצה הזאת! דראושה! בן שמעון, עכשיו דראושה. מתערב שם אחמד דראושה. סגס. יזן אסר. יזן אסר. והכדור עכשיו של יפו, עם גל לוי. נו, בוא נראה אותך, גל לוי. בית יעקב ממתין למסירה בצד השני. הייני, היום מגן ימני. מעביר את הכדור הזה לאוגו, יחפשו לבעוט, אבל צריכה להגיע גם בעיטה, עוזר! ושוב הזדמנות ליפו שנבלמת. איזה חבר'ה, איזה יופי של כדורגל, בינלאומי כאן. אוקיי. שבע של יפו לוי. האוהדים מתבלבלים בינו לבין קריקו גטאון. ליאס מוקבדה, בום. דראושה, דראושה, יצא לדוג את הכדור.
איני. נו. עוזר. איני, כל התקפות באות מהצד שלו אגב. יסמו קבדה. קנני, קנני, קנני. נבדל. בוא נראה את יפו, בוא נראה את רונן פרץ, גל אבי, איזה כיף, אני מקווה שאני לא אגמור את הכל כי יש לי מחר חזרה ואני צריך לשיר להתאמן להופעה, אבל נעשה את המיטב. מה שאני יכול לדבר לכם שיפו כמעט חזרה למשחק עם שלוש בעיטות של מתן בית יעקב, ששתיים הם שוערה של כפר קאסם, יונתן עוזר ממש התופף והציל פה שערים בטוחים, מה שנקרא עוזר עזר לקבוצתו. המשחק הזה בסך הכל ברמה די גבוהה, אני חייב לומר לכם, בטח בהשוואה למחצית הראשונה ששידרתי ביום שישי מצדון רמת גן, יש פה מזג אוויר קלאסי, וחייב לספר לכם עוד משהו, לגבי שתי מחנות אוהדים של שתי הקבוצות, גם האוהדים של כפר קאסם וגם האוהדים של מכבי יפו, בילו שנים רבות, זו לצד זו, בליגה א', מחוז דרום, וממש התפתחו יחסים טובים ועדה בין שתי מחנות האוהדים, וכיף לראות את ממש... מוחים אחת לשני כפיים, זה כיף לראות את האחווה הזאת, הלוואי ונוכל לראות זאת בעוד הרבה משחקים. אז אתם עדיין כאן איתנו עם שתיים... איני, עכשיו פרץ, דובב אחורה, וואי זה בלגן, דובב מוסר לאיני, השחקנים יוצאים מהעמדות שלהם וקצת בלגן בכל מה שקשור למשחק של מכבי יפו. דיברתם על איני הבלם שהיום משחק כמגן ימני, חייב לומר, רוב ההתקפות של יפו מגיעות דווקא מהצד שלו, עולה למעלה, בדרך כלל שולח את הכדורים, מגיע מתן בית יעקב, מגיע יסמו קבדה,
אבל שערים עין. בוא נראה את ההזדמנות עכשיו לפרץ, מעביר את הכדור הזה לדובב גבאי, הקפטן של יפו, מקשיט את הכדור, מחפש ראש של שחקן בלבן, לא מוצא אותו, מגיע שחקן של כפר קאסם, זה הקפטן שלהם היום מספר 6, סגה סטמבי, חוצה את קו האמצע, בוא נראה, יש לו שם כמה אופציות למסירה, יש שם 4 שחקנים באדום, מזור, שולח את הכדור הזה לעברו של דראושה. הנה השחקן הזה, חייב לומר לכם, אחמד דראושה, כיף לראות אותו חזרה בכפר קאסם, כבר לפני דעתי שתי עונות שיחק פה. יוצא, כיף, כיף לראות, אייל, כיף לראות את השחקן הזה, כיף, כיף. עכשיו מכבי יפו, היא רוצה לחזור למגרש, הקהל שלה דחף אותה עכשיו קצת בשקט. הנה גבאי כמעט מגיע לכדור. קוואז, מצב טוב עכשיו. מזור, עובר אחד, עובר את השני, שולח את הכדור הזה לקנני! קרוב קרוב אל המשקוף, אבל זה לא היה מספיק טוב. אבל זה יתרון מבטיח לכפר קאסם, זה בטוח. כשאנחנו מסתכלים על הספסל של מכבי יפו, קוואז, עוד פעם כפר קאסם. בכפר קאסם יש היום איכות, משחק של איכות, ויש לנו 3 דקות תוספת זמן. הכדור לבן שמעון, עוד שחקן פלטן, המגן השמאלי, שחקן הכנף, מעביר את הכדור הזה, מחפש את השחקן, הוא נופל, מגיע שם המזור, משחרר את הכדור הזה אחורנית. עכשיו לרמן מבקש לעצור את המשחק, יש שם שחקן ששרוע על קר הדשא, והאוהדים כרגע בשקט בשקט. כולם במין ציפייה דרוכה שיקרה כאן משהו, וציפייה גם לראות מה יעשה איציק ברוך כשאנחנו מסתכלים על הספסל של מכבי יפו. רז זהבי, אתה שידרת את הקבוצה הזאת הרבה מאוד פעמים בשנה שעברה, וחייבים לציין שהסגל ברובו, הרבה מהשחקנים גם שיחקו שנה שעברה בקבוצה הזאת. ואנחנו רואים פה את... בין קאווז לכפר קאסם, הם רוצים עוד אחד, ותיק בכפר קאסם בין קאווז. הם נראים משוחרר, ורדי להזכירכם, הוא הרבה מהמשחקים בכלל לא, לא, לא פתח בהרכב, היה יותר שחקן סגל, היה עולה מהספסל, היה, הביאו אותו בשביל הניסיון שלו, הביאו אותו בשביל חדר הלבשה, ואתה צודק. וכפר קאסם ניחה לאחרונה, ממש בחוסר מזל, טובה יותר בהרבה מהמשחקים האחרונים מהקבוצות מיריבותיה, ולא מצליחה להשיג את הנקודות. היום זה נראה ומרגיש קצת אחרת. צריך לראות מה איציק ברוך יעשה במחזית השנייה.
אוגו, דאבל פאס, צריך לבעוט, אוגו! ושוב יונתן עוזר, הצלה שלישית או רביעית כבר שלו, ממש לביתות למסגרת, והנה השופט שורק לסיום המחצית הראשונה, 2-0 למועדון ספורט כפר קאסם, כאן ברמלה. לופטה כבר תופס את העמדה, בית יעקב. טוב, זה היה פרק. בית יעקב, גבאי. לוגו. ומתפרצת כבר של האדומים, שלושה אדומים מול שלושה לבנים, כמה מהירים הם, גם דראושה, איזו בעיטה והתעופפות יוצאת מן הכלל של נבון, אחלה בעיטה שבעולם, אחלה התעופפות. הנה עוד מצב, וקנני. פיליפ חייק, בית יעקב, שולמייסטר בשמאל. פיליפ חייק, שולמייסטר, אתרי על קר הדשא.
אוגו. קבדה. מסירה איתה שלו. עיני. או. נבון. או, מצב טוב עכשיו. חייק, משפטי, עיני, איפה יפו? איפה התקפה של יפו? איציק, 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 איציק. קוראים קנני, יכול או לא יכול? פיליפ חייק, אוגו, ניין חייק, משולמייסטר. אוגו, אוגו, אוגו. משפטי, עיני. איפה ההזדמנויות אבל? עכשיו, עיני, עוד מעט חילוף נוסף בכפר קאסם. קבדה. הנה מצב טוב עכשיו. לופטה היה שם, והכדור בחוץ, עכשיו גם יהיה חילוף.
אוגו, איפה יפו? איפה התקפות? איפה מצבים? פעם אחרונה שידרתי פה היה שמו שלישייה, אני חושב, ברמת גן. כדור חופשי ליפו, דקה 56. מסובב לרחבה, וסגה שמה מנע מהכדור להגיע אל גבי. ויפה, וזה השחקן החדש, הוא רוצה להצטרף. סרסור, הנה הזדמנות לשלישי, בחוץ. ג'רמי. פרץ לא מדויק. ג'רמי לבבודיו, מעביר את הכדור הזה למספר 6, סגה סטמבי. סרסור מנווט את זה שמאלה עכשיו, תראו כמה שחקנים ממתינים למסירה. בן שמעון הולך את כל הדרך מאגף שמאל לאגף ימין, ככה זה כשיש לך עבודה להרים קרנות. נו, מה קורה עם בן שמעון? בוחן את הנעשה, מסובב ורחוק. עכשיו יפו, הכדור לעברו של גבאי, חזק, אבל יכול להגיע עכשיו, גם הוא נחסם שם מבחינת הזווית, יחפש את השחקן החופשי, אוי, ככה לא בועטים. רונן פרס, הנה הגבעה, והשוער מאגרף, פתאום התקפה של יפו מלא כלום. נבון. מתחיל איזה מחדש עם פיליפ חייק. פרץ מחפש את השחקן החופשי. בית יעקב מנווט את זה ימין. עכשיו נראה את היסמו קבדה, והכדור מוחג החוצה. הולך קשה ליפו, הולך קשה. נו!
עד שסוף סוף קורה משהו. ועכשיו גם חילוף, בכפר קאסם, שני שחקנים, 11 במקום 10. הידיני ייכנסו להם שני שחקנים טריים. פרץ, עובר אחד, עובר שתיים, צריך לשחרר את הביתה ומחליק. על הדין. רייגן מבקש את הכדור, הנה רייגן. עכשיו יפו יכולה לצאת קדימה, אוי אוי אוי. איי איי איי, מצאן בית יעקב. או, מצב טוב עכשיו, סרסור! לא, הדגל עולה. על הדין. פרץ. איני. פרץ. או, הנה הזדמנות עכשיו לדובב. דובב מול אחד, צריך לשחרר את המסירה, זה לא קורה. אולי עכשיו מסובב ושחקן מרחיק כמעט מהקו. עוד פעם הזדמנות טובה ליפו. ועכשיו עוד חילופים. רגע, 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 הנה הזדמנות.
שולמייסטר. עיני, עכשיו בלם. פליטר פותח על הקו. יסמו עכשיו מתחת לחלוץ. כפר קאסם, תראו את הדהירה, הם רוצים לעשות עוד אחד בתוך הרחבה ויהיה כאן כדור קרן. עכשיו מוחמד סרסור לוקח את הקרן. טוב. מחזיר את זה יפה בן שמעון. זה תרגיל שהם עושים, תרגיל שהם עובדים עליו בבית. הנה מסובב, וזה קל. ארץ שול מייסטר. הנה ההזדמנות, עכשיו תראו את העלייה של משפטי. הוגו יסמו, יסמו. אולי עכשיו ההתקפה הזאת מצד שמאל עם מוחמד סרסור. ההגנה של יפו מנסה להרחיק, השופט אומר אין עבירה. זה היה על הדין. הוגו. תראו את כפר קאסם, איזו חגיגה שם של אלאדין.
עופר. הנה הכדור לתוך הרחבה. איציק שולמייסטר, אנחנו בתוך הדקה 72, מים יפו, גבוה גבוה גבוה, יפו יפו יפו, ארץ בואו נראה את יפו פיליפ חייק, שולמייסטר, מה עם יפו? מה עם איזה התקפה? בוא נראה את לופטה. הנה כדור מסובב לבוא של גביים, יפו לא משכילה לעשות משהו מיוחד, אולי עכשיו. הבא ישראל היה רוזוליו, עכשיו חטיפה
של ג'רמי, מחפש את אלאדין, מוצא את סרסור. מה קאוואז מבקש? אל תמשיכו, הנה רייגן! רייגן, רייגן, רייגן! רייגן! יו, לקורה! אל פרזידנטה! ובן קאוואז עכשיו דורש טיפול. וקאוואז כנראה לא מצליח לקום ויבקש שיסייעו לו. יאס מוקבדה, אוי, האם הייתה ראייה כאן פנדל? מה הוא פוסק השופט? כנראה לא קונה את זה. איציק שולמייסטר עם עוד שני שחקנים בהתקפה, גם לופטה שם לא קרא את המסירה. בוא נראה, בוא נראה. את רועי דיין, הוא עכשיו הקפטן לג'רמי ברחבה, מחפש את רייגן. אבל הכדור הזה מחוץ לרחבה. דובב. שולמייסטר. כדור אחורנית, יפו, יפו, יפו. בואו נראה את
החברים של יפו עם הרוזוליו, עכשיו קבדה וכדור יוצא לקיר. מה? כמה זמן ייקח עם הקרן הזאת? אוווה. הנה רייגן. רייגן. It's Reagan. It's Reagan. It's Reagan. It's Reagan. You. עוד קורה. לא, תראו, עבודה יפה פתאום של מכבי יפו, אבל הבלמים של כפר קאסם היום אפשר לסמוך עליהם, אבל שתי הקבוצות ביצעו את כל החילופים. אם מישהו מתח את הרגל יש פה בעיה. סוף סוף תיק לקח בעיטת הקרן אחרי שטיפלו בשחקן. קרן ליפו, עדיין 2-0 כאן לכפר קאסם. ו קרן עוד כדור קרן עכשיו ליפו. 5 דקות לתוספת הזמן, לתוספת הזמן, הכדור הוא שם בחווה, לופטה, הנה הזדמנות עכשיו טובה מאוד למספר 14, רוזוליו שבאת לרשת החיצונית.
או, הכדור כמעט הגיע לעמדת השידור. בן רוזוליו, לופטה, הנה, חייק, הנה הזדמנות! עכשיו לצד השני. נו, אולי יפו? מסובב, לופטה! מי יגיע? אולי עכשיו. וכפר קאסם לא תוותר על הניצחון הזה. בשיניים! עדיין לא יצא. שולמייסטר. רוזוליו. הנה רוזוליו! או, הם ממש מקריבים את גופם ואת נפשם. יזה נאסר. רוזוליו. לא ככה. ראיתם את רייגן. עדיין יפו, עדיין יפו, כדור מוקשט, עולה. הנה רועי דיין מעביר את הכדור הזה לאותמן. עכשיו סרסור, היה עוצר איזה קצת יותר מוקדם, היה יכול להיות כאן משהו. אותמן, רוזוליו, מה זה? שבע דקות תוספת זמן, אני לא אגיד מה אני חושב על זה. אז היה. יסמו. אוגו. רוזוליו, לא ככה, לא ככה. אמסלם, זה רוזוליו.
שולמייסטר. אמסלם לרוזוליו. שוב שולמייסטר. רוזוליו. קבדה. אמסלם. שולמייסטר. הנה, לופטה עולה, אבל אף אחד לא שם. נמשיך. יפו לא טובה היום. איציק שולמייסטר. שולמייסטר. אולי לופטה, לא. רוזוליו. מדהים, כבר שכחתי ממכם. אז הנה, כאן עדיין 2-0, אנחנו ממש בתוך התוספת של 7 דקות תוספת זמן. משחק גדול של כפר קאסם, שתי ביתות לקורה של השחקן שלהם, רייגן, צריך לבדוק אם יש קשר לדמות האמריקאית הנודעת.
אבל אני צריך רגע, אולי נזמות עכשיו של יפו. יפו הייתה מאוד חלשה במשחק, לא מסודרת במשחק ההתקפה, לא הצליחה לייצר מצבים, לא הייתה חדה, ומנגד כפר קאסם בא לקחת את שלושת הנקודות. משחק הקרבה בהגנה, הרחיק הכדורים מהקו, משחק התקפה מהיר, נראה שכפר קאסם יוצאת לדרך חדשה. עכשיו רוזוליו, והנה גם יש השוער טוב בשער, יונתן עוזר, סיפרנו לכם שגם... הנה והנה שריקת הסיום, ניצחון גדול של כפר קאסם, 2-0, זה התחיל... זה התחיל מה-1-0 של סאגה סטמבי עם כדור העונשין מ-11 מטרים, וזה המשיך כמובן בביתה הזאת של מספר 77 קנני,